סרטון שבו סטארט, נכון? זה אל פריבו החזק, יש לו שרירים. תראה להם אותו, וגם פרימו הרותי שלו לקפוץ ממש גבוה. תראו, ראיתם איזה גבוה. אבל הוא לא יורה וגם לא פצצים, הוא עושה בוקסים. נו. פייפר, הרותי שלה זה לקפוץ, ואז למטה יש פצצים, מה? והיא יורה. כמו... תראה להם אותה, תראה להם אותה. זהו. נתחיל מפוקו. פוקו המטוטה. פוקו מטוטה. הנה, הוא עושה פופו, מנקה מנקה כל הזמן, ואז אותה להם עקה בפוטו של המטוטה. האוטו שלו זה לעשות עם מטוטה הרבה מטוטים. אל פרימו, כמו הוא, וגם הוא יכול לקפוץ ממש יותר גבוה ממנו, כשהוא שמן, אז הוא יכול לקפוץ ככה עד לשמיים. אוי, אוי, נפל לו, חכו. כל זהב, הוא משחק כמו כל זהב. הוא יורה חשמל, נכון? לא. מה יורה? הוא יורה כמו קור. כמו קור, תגיד להם שזה כמו קור. זה סכינים כמו קור. רק בצבע זהב. רק בצבע זהב. והאולטי שלו זה אותו דבר. זה לקפוץ. רק עם סכינים בצבע זהב. נכון, זה לקפוץ. יש לו סכינים חדים, חדים, תזהרו. אתה מהאחד הגדול. זה... ג'סי? ג'סי. ג'סי האביר. לא נורא, לא נורא. חכו, חכו רגע. מתי נציב את כל הבובות שכבר עשינו כאן? חכו. זה... הוא הולך לחפש רגע יעלום. זה... לא, ג'סי אביר. ג'סי אביר? הוא לא יורה, יש לו מגן אחד. הוא יורה כמו ג'סי הרגילה. מה? הוא יורה כמו ג'סי הרגילה. בקיצור, הוא יורה כמו ג'סי הרגילה. טוב. זה. שלי הקוצים. נכון, שלי הקוצים? לא. זה לא שלי הקוצים, נכון? אני מבקש. אני מבקש, תגידו לי מי זאת. אני לא יודע מי זאת, אז תגידו לי, אוקיי? זה. זה. שלי. לא. שלי הקוטים. שלי הקוטים. אור שלו זה לזרוק אבן ששפה קוטים, ואז הוא מתפספט על האם. זה ניטה. אור שלה זה לראות אבא. והיא יורה משהו של ליפול כזה. ככה אבל... ראיתם? זה מורטיס השיפור. מורטיס השיפור, הרוצה שלו לעשות ארבעת אלפים. וגם יוכל לעשות וזה. יופי, גם נעבור לבובה הבאה. זה קוראים לו... האיש החדש בברולסטאר. טוב, אבל אני יודע איך קוראים לו, זכרתי. אתה תראה, קוראים לו פרנק קמרות. כן, קוראים לו? לא.
זה איש חדש. עצוב. איש חדש בברול סטארס. בברול סטארס, אני לא יודע איך קוראים לו. נכון. פשוט הוא יורה. הוא יורה ויש לו אולטי. האולטי שלו זה לראות הרבה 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 הרבה. עברנו לביץ' מולי. ביץ'. ביץ' מולי. ביץ' מולי. אולטי שלו? אולטי שלו? אם הוא נכנס באולטי שלו, אז אחרי זה יש לו מזל. מזל, כוחות מזלים. והוא יורה חשמל. עכשיו עברנו למאה. זהו, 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 זהו. זהו נס, זהו נתן, זהו. מה? זהו נעשה סרטון הבא של המגה בוקסים. זהו חברים, נעשה סרטון הבא של המגה בוקסים. לא, לא, לא.